פרק כ"ג פסוק י"ז. אל יקנה ליבך בחטאים, כי אם ביראת השם כל היום. פסוק קצר, פסוק פשוט, אבל יש בו עומק גדול מאוד. אומר הגר"א, ליבך לא יקנה להצלחת החטאים בעולם הזה. מה ההבדל בין חוטאים לבין חטאים? מה הוא שיקנה לבך? אנחנו רגילים לחשוב שחטאים זה אלה מעשים. חטא אחד, חטאים רבים. כלומר, זה שם של המעשה. אם כן, אין לפסוק מובן. אל יקנה לבך בחטאים. אם הכוונה לאנשים, צריך לגוד, אל יקנה לבך בחוטאים. אז למה הכוונה? המלבי מסביר שחוטאים זה אנשים שחוטאים במקרה. ולא, זה כל אחד. אין צדיקה שיעשה טוב ולא יחטא. חטאים זה כאלה שהם שקועים בזה עמוק, עמוק, עמוק. נקודה. זאת המציאות שלהם. הם והחטא זה זהות. אז הוא מקבל את שם העצם. שם העצם. כמו יין שותה כל אחד. אבל אחד ששותה כל הזמן, קוראים לו שיקור. יש לו שם, שיקור. מה זה שיקור? שהוא כל הזמן שטוי. ובכן, ההבדל בין שותה לבין שטוי, זה מה הוא עושה כל הזמן. זה אומר הגר"א, ליבך לא יקנה להצלחת החטאים בעולם הזה. כלומר, אותם אנשים שאתה רואה שעושים חטאים כל הזמן, כל המציאות שלהם זה חטא, ודווקא החטא עוזר להם. הם מצליחים, מסגשגים, בפרוע רשעים כמו עשב. אל תקנה. לא כדאי. כי אם ביראת השם, מי שבו יראת השם בו תקנה. וגם לא תאמר די, אלא תקנה כל היום. וכל ימי חייך אשר אתה חי על פני אדמה תהיה קנאתך ביראת השם. והקנאה תעורר מדנים, אם היא צריכה הרע להכניס, אם היא צריכה הרע להכניעו. יש כאן כמה, אמרתי לכם, דברים מאוד חשובים, עומק מאוד גדול. כי על פניו הפסוק מלא קושיות, הרבה קושיות כאן. אל יקנה ליבך בחטאים, כולנו מבינים, כולנו מסכימים, לא צריך לקנא ברשעים, אפילו שהם מצליחים, בפרוע רשעים כמו העשב, לשמדה מה דעת. או שנותנים להם את השכר בעולם הזה, ולא יהיה להם נצח, לא יהיה להם הבא, מסכנים, מסכנים. על החטאים יש רק לרחם, אבל להתפלל שיחזרו בתשובה. כמו שאמרה אשתו של רב מאיר, תתפלל עליהם שיחזרו בתשובה. אין מה כזה, זה דבר פשיטה, לא צריך על זה הרבה הסברים. או שהם עוד יקבלו את הרע בעתיד בעולם הזה, וזה בדרך כלל מה שקורה. ככה שאין לך מה קדם, זה דבר ברור. אבל מה זה החלק השני? זה צריך עיון גדול. כי אם ביראת השם, זאת אומרת, צריך לקנא ביראת השם. אז הוא, שימו לב, זה שם עצם. אדם שהוא ספוג יראת שמיים, זה מקביל. חטאים זה אדם ספוג חטא. יראת שמיים זה אדם שספוג יראת שמיים. אז צריך לקנא בו. כי אם פירושו צריך לקנא בו. ובא הגר"א ואומר, לא שתקנה בו פעם אחת, תקנה בו כל היום. לקנאה יש דרגות. יש בן אדם, אתה מקנה בו, ראית אותו, הוא נוסע איזה קדילק, וואי, אתה מקנה בו. הוא גר איזה ארמון, וואי, אתה מקנה בו. קנאה. יש קנאה שהיא כמה פעמים ביום, שהיא חוזרת על עצמה. יש קנאה שהיא כל היום. אצל המן כתוב שהמן מרוב שמרדכי לא קם לפניו, מה זה כאן? כל זה אינו שווה לי. הוא היה כל היום רק מוטרד בזה. כל החיים לא שווים לי כלום. כל זה אינו שווה לי. המלך עשה אותי פריים מיניסטר. כל זה לא שווה. כלום. קצתי בחיי. זה מציאות. יש קנאה של בן אדם במישהו, במשהו. הוא כל היום. על זה נאמר רקב עצמות קנאה.
כמו שאומרים בשפה האנושית, אוכל אותו. זה אוכל אותי. אומר הגר"א זה הפשט, כי אם ביראת השם כל היום, ומי שיש לו יראת שמיים צריך לקנא בו כל היום, תהיה כנתך ביראת השם. כל ימי חייך שאתה חי. למה? הקינה תעורר מדנים מצריכה הרע לחניות. אמרו חז"ל, צדיקים מרגיזים יצר טוב על יצר הרע. אמרו שם, יש דרגות. אם האדם ככה, טוב לו, הוא שומר מצוות, הוא זה, הוא חי טוב גם ביצר הטוב, גם ביצר הרע, נותן לכל אחד קצת. צדיקים הם לא מסכימים למצב כזה, הם יוצרים בכוונה פרובוקציות, הם יוצרים בכוונה מלחמה יזומה. פירושו הדבר הוא כזה. אתם ראיתם מה קורה. כשאתה לא נלחם באויב מתי שהוא קטן, מה שקרה לנו בגבול הצפון, מה שקרה לנו בגבול הדרום, בסוף יש מלחמה גדולה. עולה קורבנות רבים, ולא יודעים בסוף אם נצליח. אבל אם אתה נלחם באויב מתי שהוא קטן, אתה תנצח. לא תיתן לו להרים את הראש, מה שנקרא. לזה קוראים מלחמה בשטח האויב. לא לתת לו ליצור עובדות. צדיקים מרגיזים יצר טוב על יצר רע, שהם רואים אצל עצמם איזה בעיה רוחנית קטנה, הם ישר מתחילים במלחמה. לא, תראה, לא נורא, הנה הוא יותר גרוע, והיא יותר גרועה, והיא יותר גרועה, תראה, אני יודעת, דווקא אני יודע בסדר. יחסית. לא, הם לא מרשים מצב כזה. הם רואים משהו. ונתנו חז"ל משל. משל לאישה יפה. שהיא רואה אצל עצמה איזה כתם, איזה קמת, איזה משהו, היא לא אומרת, אני שחסית אני יותר יפה מ-90% של השכונה, של העיר, של המדינה. לא, היא לא מחכה. היא ישר רצה לעשות טיפולים, לעשות קוסמטיקות, לעשות אישור קומטים, היא לא מה, היא רוצה להיות הכי יפה, לא יחסית יפה. זה מה שחז"ל אומרים, לעולם יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך לא יחסר. בגד מלוכלך, תראו, בן אדם שעובד נגיד בגרש, יש לו בגדים מיוחדים לעבודה, זה הכל כבר ספוג שמן וסולר, הוא לא מסתכל, נשפך שמן, לא נשפך, זה הבגדים, משאיר אותם ככה, הכל בגדים יפים. לעולם יהיו בגדיך לבנים, על בגד לבן, הכתם הכי קטן, רואים אותו מקילומטר. הצדיקים לא מסכימים שיהיה להם פגם כלשהו. אז מה הם עושים? הם מרגיזים את היצר טוב על יצר רע. לא, יצר רע קצת וזה, לא נורא. לא, זה לא דבר אחד. תוקפים אותו. עכשיו, איך יוצרים את זה? איך יוצרים? לכן, קנאה. לבן אדם יש כך וכך כוחות בנפש. קנאה, שנאה, אהבה, זריזות, עצלות, כמו שדברים תמיד, כל הספקטרום. שלמה המלך לימד כאן דבר עמוק עמוק מאוד, וזה אומר, הרגש הזה של קנאה חייב לצאת החוצה. דיברנו, אתם זוכרים, אי אפשר לסתום מידות. חנוך לנער על פי דרכו. לבן אדם יש מידות בנפש. אי אפשר לעקור אותם ואי אפשר לעקר אותם. אם בצורה כלשהי עוקרים לזולת, לתלמיד או לבן, מידה, אפשר, הורסים אותו. כמו שאני אעשה חור בקיר כאן, אני יכול לעשות חור, מה יהיה? אני קלקלתי את הבית, כנס מים, ג'וקים, ציפורים. נכון. חנוך לנער על פי דרכו. כל מידה שיש לאדם, זריזות, היפראקטיביות, כל מידה שתקראו לה גרועה ככל שהיא תהיה, אם ננצל אותה למטרה המיועדת, תהיה טובה. תהיה טובה. אותו בן אדם שהוא היפראקטיבי, אתה תיתן לו משהו שמצריך הוצאת אנרגיה חצי שעה, שעה ביום, תראה. פתרת את הבעיה. קוראים לזה שחרור קיטור, סתום. יש לבן אדם מסוים קצת קנאה, זה הטבע שלו. יש בן אדם, לא מקנא בכלל. תראו, יש ילדים לא מקנאים בכלל. אני כבר תראה אותו בגן. יש ילד, או איזה קנאה. הוא לא יכול לפרגן. למה זה יש לו סנדוויץ' כזה, ולמה זה עם נעליים כאלה, ולמה זאת עם צמה כזאת. אין דבר שלא מעורר לו את הקנאה. החיים שלו מרור.
מגע מהגן כבר, אתם תראו, הוא חוטף לזה את הצעצוע, לזה את הסנדוויץ', שוכבת לזאת בצמה, זה הכל בא מכינה. והאדם הזה, החיים שלו, כל החיים שלו גיהנום, רקיע בצמות כינה. אי אפשר להשתחרר מזה. כי זאת המציאות שלו, ככה אלוקים ברא אותו. מה אפשר? אז אני אומר, תשמע, תקנה בטוב, קנאת סופרים תרבה חוכמה. כי לא יש חוכמה, אתה תקנה בו, לא תוכל להיות. אבל אתה תוכל להיות מתמיד, אתה תהיה לא חכם יותר ממנו. אם אתה תלמד יותר, תהיה יותר חכם ממנו. תגיד, הוא מבין טוב, אבל הוא פעם אחת תפס את הכל, אבל אני 7 פעמים אלמד, 70 פעם ואני יודע יותר טוב. הוא בן אדם טוב, מידות טובות. מה, אני לא יכול לעשות זה? קשה לי, אבל אני אשתדל, אני אפשר יותר טוב ממנו. אחר הפעולות נמשכות הלבבות. אומר הפתגם, אפשר ללמד דוב ללכת על 2 רגליים. אלפים אותו. מרגיז יצר טוב על יצרה. זה אומר כאן, אל יקנה לבך בחטאים. איך? אבל אני מקנה בהם. מה אפשר להגיד דבר כזה? ושאלו כל הראשונים, כתוב בעשרת הדברות, בדברה האחרונה. לא תחמוד אשת רעך, לא תחמוד בית רעך, לא תחמוד כל אשר לרעך. תראו במקום, ראשונים. איך אפשר לתת תקודות ללב? לידיים אפשר לתת תקודות. אל תעשה מלאכה, אל תאכל נבלה, אל תאכל חזיר. אני יכול לתת תקודות לאיברים, נקודה. אבל איך אפשר לתת תקודות ללב? זה בעל, מה אני אעשה? התשובה כתובה כאן. אם יגידו לבאדם, אל תקנה בו, זה לא יעזור. אבל עובדה, אני מקנה. אני רק רואה אותו אומר, אמן, כבר אני משתקע. מה אפשר להסביר לאמן, אל תקנה? איזה מסכן, איזה זקן אחד יהודי, לא קם, אז מה קרה? אומר, בשכל אתם צודקים, רבותיי. אמר לזרש ואשתו, תראו, מה אתם חושבים, אני טיפש, אני לא טיפש. אני יודע בשכל שאתם צודקים, אז איזה זקן לא קם לך, אז מה קרה? אבל פאקט, אני משתגע! מה אפשר לדקים? זאת התשובה. התשובה, אתה יכול להפוך את זה לפוזיטיב. אם אתה תיקח לאובייקט אחר לקינה, תוציא שחרר אנרגיה. שחרר אנרגיה. אז אתה תרצה לדעות יורי שמיים כמו האיש ההוא, ותלמיד חכם כמו האיש ההוא, ובעל חסד כמו האיש ההוא, ובעל דרך ארץ כמו האיש ההוא, וזרית כמו האיש ההוא, וכדומה. יהיה לך פול טיים עבודה. לא יישאר לך שום אנרגיה בבטריה לקנה ברשעים, פשוט היא נגמרה. יש לך איקס חשמל בבית, 20 אמפר, 40 אמפר, אתה מחבר לו מכשירים. פתאום אתה מחבר עוד מכשיר, סטופ, הכל נפל. למה אין לך זרם יותר? אין לך זרם יותר. ניצלת אותו. זה אומר, כי אם. לכן זה קשור דבר בדבר. אין כאן הפרדה. עכשיו נבין גם את הגרא. זה לא מספיק שפעם אחת תראה, דווקא אני רוצה להיות תלמיד חכם, אני רוצה בירי שמיים, בעל מידות טובות, בעל דרך ארץ, בעל מוסר, דווקא אני רוצה. רגע, זה מלווה אותך כל היום? לא. זה ככה, מפעם לפעם. יפה, אז בין פעם לפעם, אתה מקנה ברשע הזאת, במרשעת הזאת, בעולם הזה, בתאווה הזאת וכדומה. כי היצר הזה של קינה, התכונה הזאת, היא נמצאת כל הזמן. היא לא באה לפעמים, אלא שזה כל אדם היא בעוצמה אחרת. כמו כל דבר שהוא, בעוצמה אחרת, וולטאז' אחר. אז יש אדם שכמעט לא מקנה כלום, בכלל לא מקנה, כי יש לו דומיננטית מידה אחרת. אבל מי שיש בו את הקינה, מה תגידו, אל תקנה ברשעים, אז איפה המידה הזאת תלך? במה אני אקנה? בעמודי חשמל? במי? המידה חייבת לפעול, והיא יוצרת את המגנטיזם הזאת, הוא נמשך. אל תסתכל על הרשעים, אל תסתכל על העשירים, אל תסתכל על היפים, מה? מה לא יכול? כן, האדם שיש לו קינה, המבט שלו מתמקד לעבר אותם אנשים שהוא אמור לקנה בהם. הרי תיאורטית, אם הוא לא יסתכל, הוא כתוב בפרקי אבות, לעולם יהיו עניים בני ביתך. שיהיה לך הרבה חברים, הרבה אורחים, עניים. אז אתה לא תקנה. הנה הוא יש לו מכונית חדשה, הוא נוסע כל שבוע לחוץ לארץ, היא באה עם יעלום. פוך. תחסור לך את הקינה עם חברת האנשים שאצלך יהיו עניים. לא תקנה בהם. צריך עצות, עצות. אבל עכשיו,
הבנם שיש לו קנאה, הוא דווקא הסתכל לא על העניים. הוא הסתכל על אלה שיותר חכמים ממנו, על אלה שיותר עשירים ממנו, היא תסתכל על אלה שיותר יפות ממנה, והכלל הוא שאין אומן מקנה אלא בבן אומנותו. אין רופא מקנה בצייר, ולא צייר ברופא, צייר בצייר ורופא ברופא. ולכן אמרו אז, אין אישה מקנה אלא בירך חברתה. וכל הלשון הרעות יוצאות מזה. כל הלשון הרעות, החילות, הדיבות, בן אדם שמקנאים בו, מנסים לפגוע בו. אז הדרך הכי קלה זה קנאה. ויקנו בו אחיו, וההמשך ידוע. ויקנו בו אחיו, יש לו כתונת פסים, אבא קנה כתונת פסים. ההמשך ידוע עד איפה זה הביא. אם חזל תראו עד איפה הוא יכולה להביא קנאה, עד כל מה שקרה עם יוסף. אין לזה גבולות. אז איך האדם יתקן את עצמו? כי את הזולת אי אפשר לתקן. תמקד לך מטרה. וזה מעשה שהיה אצל החפץ חיים, שבא איש אחד לשאול אותו. יש לו אפשרות לקור בשני כפרים. כפר אחד, אין רשעים, ממש אין. אנשים טובים, פשוטים, בינוניים. לא צדיקים גדולים, לא רשעים גדולים. בעיירה אחרת, כפר אחר, יש שם גם רשעים, גם רשעים. אבל יש שם איש אחד צדיק, צדיק בעל מעשים טובים. איפה לגור? יש קצת אחד חשש, רשעים, אולי למד מרשעים, כאן אין רשעים. אמרו לו, חפץ חיים, תגור במקום שיש רשעים, אבל יש צדיק אחד. וזה למה? אם תגור איפה שכולם בינוניים, תגיד, אני יותר טוב מכולם. אז מה אם אני לא קם בבוקר לתפילה? אז מה אם אני לא קובע לתים לתורה? אז מה אם אני לא תן צדקה? גם כולם ככה. אני דווקא קצת יותר מתפלל מכולם, קצת יותר צדקה. תמיד מספיק לך משהו ותהיה מבסוט עד הבוקר. אבל במקום ההוא שיש צדיק, אז תגידי את זה. הוא יכול לקום כל יום מוקדם לתפילה, גם אני. הוא יכול לשמור את הפה שלו מלשון הרעות, מה הבעיה? מה, יש לו פחות שיניים, לשון יותר קצרה משלי? האם הוא יכול? גם אני יכול. הוא יכול לעשות חסדים, הוא יכול ללמוד תורה, יהיה לך דגם לחיקוי. הדגם לחיקוי, אמר לו החפץ חיים, זה ייתן לך את האנרגיה לעשות, אנרגיה. כלל הדוע מפורסם, כשיש אנשים מתחרים בריצה, מתחרים בריצה, 1,000 מטר, 2,000 מטר, מרתון, 42 קילומטר, כל זמן שבן אדם הוא לא הראשון במרוץ, אין לו בעיה, הוא מתאמץ. למה? יש לפניו 3, 4, 5, הוא צריך את הראשון. ככה גילו את זה במחקרים, זו עובדה. הבעיה כשהוא מתחיל להיות הראשון. מי שרצון ורץ, הוא אוטומטית מאית את הקצב של הריצה. למה? הוא אין הראשון. אין לו אובייקט לרוץ. מה עושים במרוצים? הבן אדם, הוא שוחר לעצמו מישהו שירוץ לפניו. והוא מתחלף כל קילומטר, כל 2 קילומטר, הוא לא מקצוען. הוא מתחלף כל קילומטר, 2 קילומטר, מתחלף הבן אדם שרץ לפניו. הוא יודע שזה בלוף, הוא הרי שכר אותו. הוא יודע שהוא לא בן אדם שמתחרה שיקבל את הגביע. הוא אומר, אני גמרנו, אני מקבל את המקום ראשון במרתון. אבל זו השאלה אם זה יהיה כך וכך שעות, וכך וכך דקות, או וכך וכך עשירות של שנייה. או שיגידו ברדיו שהוא תיקן את השיא העולמי, ורץ עכשיו 20 שניות פחות, הבן אדם הזה, 20 שניות האלה חשובות לו. אז הוא מבלף את עצמו, והוא שם מישהו שירות לפניו. כלומר, מה אני אומר לכם? למרות שהוא יודע שזה בלוף. אין כאן קנאה אמיתית, אבל יש פיקטיבית. וזה גם משהו. זה גם משהו. אז הוא שם את זה, וזה בדוק. זה בדוק. היות שמישהו רץ לפניו, הוא רץ יותר מהר. זה דבר בדוק ומפורסם. ככה גם כאן. אם אתה לא תקנה באף אחד, זה שקר. זה לא יכול להיות. אז זה לא... אם אין לך קנאה, אז אין לך. אבל את הקצת קנאה שיש לך. או את הרבה... אתה לא יכול להתעלם מזה, לא. אל יקנה לבך בחטאים. כי אם ביראת השם, אבל כמה? טוב, אני לא מקנה, אני דווקא ירשמיים, צגן עדן, לא אכפת לי מרשעים, מנות עליהם. רגע, אתה רוצה להיות צדיק? לא, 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 אני מסתפק ככה. נשכח מזה. נפוליאון אמר, שמי שלא רוצה להיות גנרל, גם חייל טוב הוא לא יהיה. אמרה מפורסמת של נפוליאון. אם אתה לא רוצה לעלות למעלה,
אתה גם בנועל אותי. כי אתה לא תרצה. אז מה, רגע, בוא נעזוב את זה עכשיו. מה עם הקינה? אם לא תפעיל את הקינה בכיוון של הצדקות, לרוץ אחרי ההוא, לכן אמרו חז"ל, לעולם תהיה זנב לאריות ולא ראש לשועלים. גיוליוס קיסר אמר להפך, תהיה ראש לשועלים ולא זנב לאריות, לא חשוב מה. תהיה ראש של מפלגה של שני אנשים, תהיה ראש מפלגה, זה כל ההתפצלויות. ולא תהיה סתם גלגל חמישי במפלגה של 40 איש. חז"ל אמרו את ההפך. תהיה זנב לאריות, אז תמיד אתה תקנה בראש של האריה. אני רוצה לדרוש, לא רוצה שיהיה זנב. זה ייתן לך אנרגיה, אנרגיה. אתה רותם את מידת הקנאה, זה פה שקנאת סופרים תרבה חוכמה. כי בקנאת סופרים אתה יכול. מה, ואם אתה מקנה בעשיר, אם לא נגזר מהשמיים שתהיה עשיר, אז לא תהיה. תישאר גם עני וגם מתוסכל וגם מתוסבך. אם אתה לא בן אדם יפה, אתה לא עזור לך כלום, תקנה בכל היפים. לא תהיה כך. וכדומה, כל האובייקטים אתה לא יכול, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אם תרצה להיות יותר ירא שמיים, יותר בעל מידות טובות, יותר תלמיד חכם, אין השם ייתן חוכמה עם פיו דעת ותבונות. א', תוציא את האנרגיה שלך בצורה פוזיטיב, ב', לא יהיה לך אנרגיה כבר לנגטיב, ג', באמת תצליח. למה? כי זה עולם של סייעתא דשמיא. כל העולמים לא סייעתא דשמיא. לכן רקב הצוות קנאה. הבן אדם גם מקנה וגם מוכן להרוג את השני, לכן המן לא מצא פתרון זולת לתלות את השני, וכל מה שאתם שומעים בעולם, קנאה, שנאה, לשון הרע, חילול, עד חיסולים ברמה של עולם התחתון, חיסולים. בעולם העליון מחסלים בפה, כי בפעם הרגו איש, לשון הרע, הפוליטיקאים מחסלים ברמה של מה שקוראים רשימות, אתם יודעים, רשימות חיסולים. כל מקום את החיסולים שלו, שהם באים מקנאה, מקנאה, אבל בסוף אתה לא משיג כלום. לעומת זאת, אם אתה מקנא ביראת השם, אתה משיג לך אובייקטים. אני רוצה להיות כמו הוא בזה, כמו הוא בזה. אז קנאת סופרים תוסיף חוכמה. היא תוסיף לך חוכמה ותצליח לעלות. אבל בלי המנוע של הקנאה, מאוד מאוד קשה לעלות. צריך מנוע. והמנוע הזה הוא אותו דוגמה למופת, לכן כתוב בספרים שעניין לספר סיפורי צדיקים, עבר גדול, כתוב בהרבה ספרים. למה? מהצדיקים אתה לומד שזה יכול להיות. הנה הוא עשה ככה, הוא עשה ככה, לכן אלה שמפריזים, יש הרבה ספרים שממש מלאים הגזמות והפרזות, והם חושבים שמביאים תועלת לדמות הזאת, לצדיק, ממש לא. כי אז אתה בטר, הוא היה מלאך, הוא היה זה, אני לא כזה. אבל יש הרבה ספרים שמצרים ציור אמיתי של מאבקים, של נפילות, של עליות, של דברים, ואתה רואה שווה יפול צדיק וקם. אז הפוך, אתה מקבל. לכן אמרו חז"ל, לא היה ראוי דוד לאותו חטא, אלא למד תשובה. ובאדם אומרים, אתה רואה, באדם כזה גדול כמו דוד, נפל. ואחרי שהוא נפל עלה, והתקדם, ועלה פי שבע, ונשאר לנצח נצחים, נהיים תלות ישראל. אז גם אני יכול. אפילו שיש לי חטאים, יש לי עוונות, יש לי כישלונות, אבל תשמע, לא עבדה תקוותנו. אז שבן אדם רואה, הנה, הצדיק הזה, האיש הזה עלה והתקדם, זה גדולה. אבל חייבים לרתום את היצר הזה של הקנאה.